בעל המטע, זה יציב? תגיד לו אצלך, לא אצלי. לא יציב לנצח, ניסינו, יציב, נשאר אדום. אין מה לעשות עם זה. בכוונה חתכתי כדי להראות גם גדלים. כן, בבקשה, גם זה כנ"ל רואים אותו עוד יותר שחור. בכוונה, עוד יותר שחור. הם יפים, הם צריכים להיות גדולים יפים, אבל... רק שלי מצלמה, הייתי עושה צילומים, אבל לא. הנה, אני מצלם, אני אשלח לך במייל נמצא. זה הכי שחור. טוב. אוקיי. זה אתרוג, לכאורה, אין לו שום בעיה. כל מה שאנחנו רואים פה זה עלים. זהו, זה תראה. אלה עלים, עלים. כל אלה עלים. מה הכוונה? עלים שנגעו בו? עלים זה עלי נגע ונוצר כהן עלי. היום כדי לעקוף את העלים הזה פשוט הם גרביונים. כאלה? גרביונים, צמחים, 40, גרביונים רגילים, נכונים. שמים בהירים יחסית, וזה יחסית מונע את העלים. כמובן, בהגבלה אנחנו גם נגרום לזה. מאיזה גודל שמים? אפילו מה קטן? גודל כזה, לא. מה זה יכול לגרום? מה שראינו מה מקודם. זה? חוסר שמש יגרום צרות. לכן, גם כשעושים הצללה, היא קצת טובה. זה פשוט, זה קיבוץ מה שנקרא, הוא לא פוסל, אבל ודאי שהוא מוריד בהידור. נעזוב את הנקודה הזו שיעלה, עצם הקיבוץ הזה מוריד מההידור. לכאורה אם זה עלה חיצוני, למה אני לא אוריד? למה לא, אתה לא יכול להוריד, או מי שנגע בעלה והוריד, מתחתיו הוא יראה קילוף, ברוב המקרים האתרוג יש לו קליפות. הבשר של האתרוג שהוא לבן, יש לך את הקליפה הירוקה, מעלה יש קליפה אלכוהולית שמבריקה. יש לכם אתרוגים פסולים פה? כן. חסר. יש פעמון. תן לי אחד, אני אדפוק אותו, ואתם תריחו את האלכוהול. הנה, זה פסול. אני אביא לך אחד שהוא, הנה. זה מיוחד, נראה לי שהוא פסול. מה פסול? לא? זה פסול, זה קוץ. זה קוץ והגליד חלקי. שים את זה פה בינתיים. קוץ שמגליד זה לא קשר? כן, אבל לא הגליד לגמרי, עדיין רואים את החור. זה קרה לו. מה זה קוץ שהגליד זה? דקרו אותו? נדקר על העץ. כמו כל הבן אדם נדקר, מתחיל לרקום עור ובשר וגידים, גם הוא מתחיל לרקום, ופה הוא לא גמר להירקם. עכשיו, הקליפה הזאת... אני רוצה תן לי להראות את ה... אם הוא היה גומר... אתה יכול להראות גם לי, הרב? לגמרי זה היה בסדר. הרב, אתה יכול להראות גם לי? אתה לא רואה... הוא מבריק כאילו. ואחרי זה לא נשאר בכלל סימן? נשאר סימן של האיחוי. נכון, לא, זה לא כמו עלי סימן גובל. חסר? זה ספק חסר. קוץ, ספק חסר. אתה רואה שחסר? אנחנו נפתח אותי כבר נכתוב. אבל אתה רואה שחסר לו חתיכה וזה לא נקרא. הרב רוצה לראות עם האלכוהול. אז אני תראו. תריחו את האתרוג. נפצע האתרוג, אחר לא תראו כלום בפציעה. עוד יום, זה חום. נכון, איפה זה? זה חום. לא רק ואם זה חום זה מפריע? אתה מתחיל צרות, שינוי מראה למעלה יכול להיות בעייתי, זה קטע מאוד מכוער, אז לכן אם אתה תגרד עלי זה מה שיהיה. אתה הורדת בשכבה המבריקה, אפילו נניח שלא פגעת בירוק, בקיו זה היית אומן, חום לפעמים גם יותר גרוע. ואם זה שחור אתה יכול לחשוב שזה גם בוסר. לא, שחור זה לא יהיה בחיים. שחור של בוסר זה שחור של בוסר. לא, רואים שחור של בוסר. רגע, אבל מה זה בהידור שאתה אומר שהם קוראים בהידור? מה? אחר כך נעשה את זה, בסדר כולם. בסדר. הרב, אתה יכול להראות לנו? מה אני רואה? אתרוג רגיל? זה תימני? אתה רואה? זה הרב מחפוד אמר שזה תימני. אני באתי לפני שנתיים לרב מחפוד, האתרוג שלפני, אמרת שזה פוגע בהידור, בלי קשר למלא. תביא לי למה זה פוגע בהידור? חבריה, בוא נקצר את החלק של הצילומים, צילום אפשר לצלם תמיד. למה זה פוגע בהידור, השקע הזה? השקע הזה מצד המראה? מראה. ההדר שלו. ההדר. עכשיו יש פה נקודה שחורה. איפה? הנה היא. נקודה שחורה. נקודה שחורה. איפה? איפה לחור קטן? למה מי שבסוף לא רואה? מה זה? כי הוא בסוף. ראיתי. מה זה? פשטות. מה זה כמו דקירה זה? לא, זה ירד. זה כניבה, מה זה? לא, זה יורד, אני זוכר זה שאריות ריסוס, אבל יש שאריות ריסוס גרועות מזה. אין ריסוס. אין. על התיאור זה, ויש לפעמים שאריות יותר גרועות מזה, לא יורד. אחת הצרות היום האתרוג תלוי ככה. ריססו אותו, כל הריסוס פה בחותם, אתה רואה כתם שחור, הוא בא לציון גואל. זה פוסל? זה טבעי, זה עץ אחד. מראה שחור בכל שהוא פוסל. טוב, הרב, כל מה שאתה רואה זה עץ אחד. אמרת שזה יורד, אמרת שזה יורד. זה ירד ספציפית, ריסוס לא יורד. אז רגע, שים אותו בצד שזה ואם לא ירד, פוסל? כל מראה שחור כזה פוסל. מראה שחור כזה ירד, פוסל, פה בחוץ שחור, זה נמהר אותו. הלאה. חבר'ה. מה הכוונה הידור? איזה שלב זה הידור? אוקיי, נגיע. הידור, הכלל הוא, יהיה. קודם כל תראו. זה אתרוג, מבנה יפה. יש לו עלה אחד פה,
מבנה יפה. זה היום ירד מהעץ. תראי. רואה את החתך של הגזם, זה בסדר. זה אתרוג יפה, מהודר, נגיד הפיתם לא בדיוק מול עוקץ, אבל המבנה שלו יפה, שיעור יש בו. חבל עליו, הלאה. מודר, שים אותו מודר. הכל בחוץ, הכל מודר. אלה קטנים, לא מספיק. בחוץ, גם שחורים וגם קטנים. הלאה. זה מוזר. בכוונה הבאתי. אתם רוצים עוד משהו מוזר? שקט. אתרוג יפה, צורה אין לו. זה כשר, לא יותר מזה. בסדר, בגלל הצורה? אגב, ביורד דעה, דבר כזה אסור להכניס לקופסה. למה? בגלל א' הצורה. ב' צורה. צורה וכשר לא תמצא דבר כזה. אם הכניס אחד כשר, הוא מורף מהמערכת. יחד עם שזה הוא הכניס, פשוט כל מדבקה יש המספר, כל בודק חותם על גליל של מספרים במשרד ויוצא לבדוק. פשלה, מגיעים ליומן בדיקות, רואים מי בדק, מזמנים אותו לשימוע, אומרים לו אדוני מה זה? מגמגם פעמיים, שלוש, מגמגם בחוץ. לא, יש לו מושג, אבל יחסי ציבור, שאני צריך לשמור על עצמי. אבל שימו לב, הוא כשר, רק הוא לא יפה. אין לו צורה. זה מהודר שבמודרים, שים אותו בצד. העלה הדק הזה שיש פה, שאתם לא רואים אותו. נו, רציני, זה לא. כן, הנה, נכון. מה זה רציני? אתה לא רואה כלום, אני לא רואה אותו. אז ככה בסוף, הוא יושב בתפר, בזווית, מהודר, ביופי, בגודל, בצורה, בחלקות, עוקץ הוא גם אני אשמור עליו את זה. שים עליו מספר. קדימה, חבר'ה. כל אלה תזכו בעזרת השם. זה אמר בחוץ, כן. הגז אבל הגז פנימה. זה קשה. זה. הוא קיבל... הוא יפה, קצת יש לו הטיה של איזה 40 מעלות. תהיה ותנאי הדקה. צורה אין לה. שקט. למה יש לי צורה? טוב, צורה יפה. מבחינה הלכתית הוא... הוא ישב על ענף פה, נכון. אז רואים את התושבת של הענף, את השפשוף. נכון. זה גם הלבן. מה שאתה רואה זה ישר. לא קיבל שמש. הוא יפה, זה לא נקרא מנומר? זה לא מנומר. התחיל להציב, זה לא מנומר, זה באמצע הצבא. מה זה מנומר? מנומר זה כתמים אחרים, אדום, שחור, חום. זה יפה, לא אגיד לך מורדר, אבל קשה. למעלה מקשר. מעלה, זה יפה. אבל אתה שם שם את ה... הכל בינתיים בחוץ, את הפסולים אני אשים. או, זה בעייתי, אני לא יודע איך לחתוך את זה. הם יפים, אני לא יודע איך לחתוך. אין בעיה, אנחנו נביא לך... אז עכשיו לחתוך. אם היית מביא מזמרה, הייתי חותך לך אותו. אין סכין, משהו לחתוך את סכין זה? לא חותכים עם זה, עם המסורים. איך עושים את זה? אני לא יודע איך לעשות את זה. נתקעתי. הם יפים. סכין. ניתוח. השמאלי שלי. בראי, זמה. לא, רק מזמרה. מזמרה תוריד את זה. לא הצלחתי, זה... תביא מזמרה, דקה, לא מזמרה של קטיף, וכסברות יותר עדינות צריך להוריד. שמישהו יודע פה לעשות את זה אולי? אם תביא מזמרה, אני אוריד לך. לא צריך שזה חירום. למי יש פה מזמרה אולי? אח שלך מנתח, לא? אח שלי כירורג, מחר הוא אין יגיע לבית שלי. בעיה, אבל הוא יודע אם מתעסק עם סכינים, מסורים אין. לא, אח שלי אורתופד, הוא גם אוהב, עם גם מסורים, ההפך. מבחינת זה בסדר, אומנם הוא ישב פה על הענף, אבל לא קרה כלום, הוא לא נחסר. לא, תשמרו עליו, תחתכו אותו בצורה נורמלית. מישהו יכול לחתוך לנו פה? אני חותך לך. אם יהיה לך מזמרה, זה יחתך. מה אתה צריך? טוב. הריח של האלכוהול נשאר כל הזמן גם אחרי כמה ימים? לא, אבל כבר תהיה הצריבה החומה. הלאה, חבר'ה, התקדמנו. אם לא רואים צבע חום זה כשר? מה? אם לא רואים צבע חום. אם היית זריז, קיבל מכה, רצת, כתבת, לא ייווצר צבע חום וזה. קיבל אתרוג מכה, יותר מזה, אתה ניגש לבסטה, קיבלת אתרוג, שמת אתרוג ליד אתרוג, נגעת, רוץ לשטוף את קטן באותה שנייה. לשטוף? כן, אז האלכוהול לא חודר פנימה, לא צורב. חסכת את הבעיה של הצריבה, פתרת בעיה, פחות כתם חום. טוב. הרבה עלים, כשר הוא כשר. מה זה למטה לבן? לא, זה צבע. הוא עמד ככה, או ליד ענף או ליד אתרוג, אבל כשר זה כשר. החבודה פה, נו, בסדר, כשר. לא מודע? ודאי שלא, כל כך הרבה עלים, אבל אם היה, אנחנו לא היינו בערב סוכות, היינו לפני שבועיים, היית מצהיב אותו, היה אכבר יותר. איך מצילים אותו? איך מצהיב אותו? עם תפוחים, היום מזרימים גז אתילן לתוך קופסה סגורה ושם... לתוך חדר סגור. מה זה? שאלה? תבין.
שתי המכות, בסדר. זה לא מורכב? קרוב למעודר. קרוב למעודר. אפשר להחליף אותו? להחליף אני יכול לומר רק אם יורד תוק סגור ותוק פתוח, אני לא יודע מה. זהו, אמר לי שהוא לא רוצה... נכבד. מה זה מעודר? של איזה מחיר אתה מדבר? לא יודע, הוא אמר לי אם אני מביא אישור ממות... כן, אבל באיזה מחיר אתה מדבר? מעודר של 100 שקל זה מספיק. אבל אם שילמת עוד 200 שקל תחזיר לו. זה לא, זה סגור בקופסה. בקופסה של מי שלנו? כן. למה לא הבאת פתוח בקופסה? הנה, הקופסה פה. פותחים אותו בפניי. זה הנוהל. זה הנוהל. הוא אמר לי שהוא רוצה אישור ממות. כן, פתיחת קופסה בפניי, אני יכול לחתום. עליו אחי, דיגש אולי הרב חלי בפנים שיחתום לך. הוא אמר לי להראות לך. אז אני אומר, כשר זה כשר, מעודר, זה נקרא מעודר, אם זה קופסה קטנה לי, תרגיל את הקופסה. מעודר א', מעודר רגיל. מודע רגיל. סע, בסדר. מעודר רגיל זה ייכנס. אם מציבים את זה כל העלים נעלמים. הם מתמזגים בצבע הצהוב. אבל לא, אבל הצבע שלהם גם זה לא צועק, אבל זה נשאר אותו צבע. לא תראה. הבנתי. איך אמרנו? או בגז... אתילן? או בתפוחים. גם עליו? לעטוף? לא, שמים כמה תפוחים מסביב ל-12 שעות, מוציאים הוא כבר קיבל. עוטפים את האתרוג, רק העוקץ, יכול לקרוא, רק העוקץ פתוח 12 שעות ינק, מוציאים, לתת לו, קיבל גז להתבשלות נגמר. גם זה אתרוג יפה, יפה עשינו מאוד. מה זה? אז כל השחורים האלה לנקות, פה. מה זה השחורים האלה? זה לא ריסוס. זה לא ריסוס. למה צריך לנקות אותם? כדי לוודא שזה לא... כן, לוודא שזה יורד. מתי השחור הוא פוסק? איך אני אדע? שהוא לא יורד. שהוא לא יורד, נרקה אותו עם ספוג ומים, לא יורד. ואז היא נותנת ספוג, צוואר גפן ומים. או, קח שעבה, נר של מוצאי שבת, שעבה לא פרבין, תחתוך חתך, תלוש, ירח, שם טיק מוריד את כל הדברים. יש לי שערה של שיניים. שעבה של שיניים לא, שעבה של שיניים נדבקת מדי, צריך שעבה של נר. גם פה השחור הזה אמור לרדת. זה אותו דבר, אין לי. ירד. מאוד יפה מאוד, מאוד יפה. מעודר? לא בצורה כזאת, ודאי. איפה? אתה שמת לנו את המעודרים שם. כולם בחוץ, מודרים פה. בלחץ. תשמע, זה כמו ילדים שלי כל אלה. טוב, אין בעיה. הוא מגדל אותם 5 שנים בערך, 6 שנים. שנייה. זה כאשר, למה יותר מדי עלים על החוטם. כן. מגסים. אגב, הנה זו הזדמנות. שימו לב שהכיתם נפל. אפשר לראות? נפל לא, שושנתה עדיין. כן, אני אעשה ככה אז הוא בחוץ. מה, הוא שושנתה? כבר מנותק, כן. נכון. אתה יכול להראות לנו? אבל זה נקרא שושנתה. אבל זה לא מחזיק. הוא הרי אצל התימנים נזכור. היא יורדת כבר מהחלה. מצוין, היא פחם. נכון. היא פחם. היא לא בשר. באתרוג אשכנזי חצית אותו עם הפיתם, עם האתרוג ירוק ופיתם ירוק, עם האתרוג צהוב ופיתם צהוב. פה שום דבר, זה סתם. עושה ככה, הוא נופל, נכון? זה לא נורא במקרה לא נפל. בדרך כלל נופל בתחילת גידול. זה פחם. אתה תיגע בו, הוא נופל. הוא נופל. יבש. אבל כל אשכנזי הוא חלק מהאתרוג? כן. ודאי. זה עצם. ודאי, לא זה עצם, בשר. בשר ממנו. עם האתרוג ירוק, הפיתם ירוק. אותו דבר במרוקאי, אתרוג צהוב, פיתם צהוב. נכון. זה מלטיבו. זה ראית אותו. לא ראיתי אותו, הוא ניקה והגליד. זה חשוב. מה? שזה הופך אותו ל... לא, זה זה קשה. הופך אותו לקשר. ניקה והגליד. לא, אבל לא מהודר בכלל. לא מועדר, נקה והגליד. הבפנים, כן? לא, אתה רואה את זה. כאילו עברית ארצית. למה זה לא חסר? הוא הגליד כבר, הגליד על העץ, הוא לא יכול להגליד מחוץ לעץ. אם הוא לא חי, הוא לא מגליד. שם לב, אתה לא רואה למה... אם הוא לא היה נעשה חוק. איך רואים את ההגלדה? מה זה, אתה רואה גלד, אתה רואה צבע, פצע. כמו פצע בדיוק. איך מבחינים בין זה לבין עלה? עלה, פה אתה רואה שקע, הוא יושב לפנים, אתה רואה קודם כל את האור, אתה רואה את ההגלדה בתוכו. זה בפנים כאילו? כן, אתה רואה שקע? חיצוני, מה זה? זה לא חיצוני, זה עלה? אתה שומע יותר טוב. אני זוכר שהוא כל אחד יש מלא שקרים באתרוג. זה שמתי, אתה רואה את רמת הצהוב? לא, יש מלא שקרים פצע, באתרוג. בן אדם ראית? כן. בדיוק נראה אותו דבר, נכון? איפה הפצע? אתה מתכוון פה, לחור? פה בפנים, חור מוגלל. לא לתקוע שיניים לפני. אם זה לא היה על העץ, זה היה נעשה חוק. הרב כשר או לא? זה נשאר ריק. קשר לא מודע. ככה נראית פצע בלי הגלדה. ככה צריך לראות. חסר, פצע בלי הגלדה, אפילו לא חסר, נתקע יתד, אמור לראות ככה. תראה לי אבא, תראה לי. אבל לפעמים הם נותנים, הקוץ נכנס, הוא מאוד עדין. נרקם סביבו, או כמו שאתה לוקח כיסם שיניים, מכניס מוציא. כן. אבל עם כל זאת, אם הוא לא נרקם, אתה רואה את החור. אבל רגע, אם יש חור,
הרי הוא לא פוסל אותו, רק אם הוא מפולש. לא, כן, נקב שלא חסר, רק אם הוא בגלל עיסה, כגון עיסה. או הגיע לחדרי הזרע. נכון. אבל אין פה את זה בכלל. מצוין, אבל למעשה אנחנו לא מקילים בנקבים בכלל, אלא אם כן. אבל מבחינת הדין זה אין בה. מבחינת הדין כשר, אם אתה בטוח שזה נקב ולא חסר. נכון. עכשיו אתה יודע כי זה יתק מה ההבדל בין נקב לחסר? חסר זה חסר מגוף האתרוג. אני אקח כיסם נעצתי כיסם. עכשיו אתה דחפת. זה הוא יחזור. הוא יבליט ויחזור. הוא נדחק. לא. אתה לוקח משהו אחד, אתה לא דופק עם פטיש. וזה הקוץ בדיוק של אתה האתרוג. לוקח אחד, הוא דוחק לצדדים. עכשיו רגע, שאלה אבל הוא לגבי יודע, מורכבים. אם אתה מגדל ואתה יודע שזה קוץ, אני יודע. זה יצא, אז מה אתה הבעיה? צריך להתלוות לאתרוג כדי להחליט בקוץ ויצא. אף אחד לא יושב אצלך בתא יום ולילה. לא, זה אני מגדל אותו. אני מכיר אחד. מכיר אחד קוראים לזה? מי זה קוראים לו משה. פה יש פה שריטה שנעשתה, ומצא שריטה בעומק. שריטה בעומק. זה גילינו אותו אחרי שניקיתי. שריטה בעומק, שריטה בעומק. זה קרה על העץ? זה קרה על העץ. על העץ, לא, יעל תראה לי. בזמן הקטיף זה קרה, אני קורא על העץ, זה היה מגליד, היה? הרב אפשר לראות? מה זה? זה חיסף. ודבר כזה, זה נחשב מה? חוסף? פוסל? בטח. זה שריטה חסר כאילו, בעצם הוא החסיר. ספק חסר, זה נראה, יכול להיות שהוא קיבל מכה רק, אי אפשר. אם לא היה זה היה מודע? זה נראה כמו לא, זה מכה היה, מה באוטו. זה מודע? אכבר מודע. לא, גודל, יופי. טוב, זה בקרטון פה. פה כל רגע, אז כל מה שהיה הבעייתיים, יחזיר כל לפה אלה קשה. הבעייתיים, למעט הזוג שבמגבת, שצריכים לעבוד עם הכירורגי להפרדה. והוא, העגול הזה שאתה אמרת שהוא לא מודע, אבל הוא קשה. מה, שני קרניים? כן. הוא בצורתו. זה יפה מאוד, רק תורידו לו את העוקץ בבן אדם, כדי שהעין לא תתעכב. יש הרבה דברים, כן, יש הרבה דברים פסיכולוגיים. ברגע אתה לוקח את העוקץ, אם העוקץ יהיה 0, אז הקו שלך היה קו 0. אפשר, זה לא עקום. פשוט הוא יפה מאוד. שיווק. קרוב למהודר, ממש קרוב למהודר. פה פשוט הוא ישב על ענף, אם שמים לב, הוא קיבל צורה כזאת. שם אותו פה בקרוב למהודר, גם פה בקשרים. וגמרנו. זה למה שמנו אותו בחוץ? נקב והגליד. יופי. הבא בתור. אתה רואה לו מה יש לעשות איתם. אתה רואה את המדע. זה פשטות חסר. כן, הוא נשבע לי בין הענפים. ישב בין הענפים, הוא ישב על ענף ועל קוץ ונמעך פנימה. זה ישב, זה עלה שיושב, מה זה פה? פה בכלל, גם כן נקב אבל הוא כן הגליד פה. אבל זה נקב, אפשר לראות? וגם פה, זה נקב לא כגודל עיסה. אי אפשר לדעת מה קורה, צריך לחתוך פה עם הסגרה. ואחלה אתרוג לסוכה. ואז לשלוף אותו טרח ותראה את הקוץ עד איפה הגיע. הרב אפשר לראות רק את ה... איפה יש קוץ כאן למטה? פה. לא, הענף שלו, זה לא קוץ. בטח. זה קוץ. אתה רק פשוט תחתוך אותו ואז תדע עד איפה יש הקוץ. לא, גם לעדרי הזרע, גם נקב. זה יופי לסוכה, זה יופי לסוכה. רגע, הרב אפשר לראות רק את הנקב? משקל? מה זה? לא, אין בו שיפוט. תודה. לא, סתם, אני רוצה כמה משוקל. רגע, איפה החסר הזה? מה זה? יש לך הבעיה הכי קשה פה? קודם כל, פה יש את המכה, שאף אחד לא יודע מה טבעה. יש לך פה קוץ שנכנס פנימה, שאף אחד לא יודע למה נכנס. מה בטבעה? אתה יכול לשאול אותי. מה זה בטבעה? מה קרה פה בדיוק? מה, ענף. על הענף? מה עם השקע הזה? זה שקע, הוא פשוט לחץ אותו. יש עניין זה משקל למה גדול. לא כתבת איזה דוגמה מוקדם לפני זה יקרה? כי לא ידעתי, אי שמתי אפשר לו להתחשב צמחים או להשתלט על זה. היום המגדלים מורידים בצורה מסודרת את הקוצים, קושרים את האתרוגים לצדדים. שלא יזוזו. בטח, לא שלא יפגעו בענפים. לא יפגעו בענפים. זה מעל שנה על העץ. התאילנדים עובדים מעל קשה. שנה. אתה רואה אותו שהוא מלא וכבד ולא רך. ארז! מה זה אומר? בעלים, יש בו הרבה עלים. כבד ולא רחוק. הוא לא מים. הוא בסוף. וכל זה עלים, חלקם העלים אפילו ירדו. אין חזזית פה, נכון? מה זה חזזית? הם טוענים שזה חזזית יבשה. מה זה? מי זה הם? היודעי דבר. למה זה לא עלים? למה זה לא עלים? אתה רואה את הצורה של הפיצוץ. למה זה לא עלים? אבל איפה? כי אתה רואה את הפיצוץ, הפיצוץ הזה זה חזזית יבשה. עלה לא יראה ככה. הרב אפשר לראות? חום יותר. בגלל החום הזה? הוא מתחיל לרדת פשוט מאוד. כן, מצוין, זה חזזית יבשה. מה זה חזזית? חזזית זה עלה, אז מה ההבדל בין חזזית? זה לא חזזית, זה בולט. קטנים. קטנים בולטים, והחזיתה פה, יש פה גובה. שממש קסקסים, יש לו כאילו קסקסים. גם העלים בו. יש לך גם פה נקב שהגליד למעלה. כן, נכון. כן.
כשר הוא כשר. רגע, חזזית לא פוסלת? ברובו. איפה הרב שתיים ראש? שלושה מקומות, אבל פה, לא הכל חזזיות. זה ודאי בחוץ. שיגיד, למה הוא כשר? כי הוא גליל. כשר הוא כשר. הוא לא מודע. כשר, גם יש לך למעלה גם את יש לך למעלה גם את הענף שנמעץ ואני לא יודע עד איפה. טוב, תעלה לי, עלה לי עוד קרטון. כן, בוא נראה פה. אלה פסולים, בוא נראה למה. כן, כן. אפשר ללמוד על טוב, פה, זה, מה זה? יש לנו שום פה... בעיה. בוא נראה, הנקבים האלה, אין לי שום בעיה, הם לא פוסלים. נקב באתרוג תימני למעלה, לא יגיע אף פעם לחדרי הזרע. מי שלא מאמין, שתי אופציות. או להכניס משערה של מטאטא, או לחתוך. מתוך הניסיון, לא מגיע. וגם אם הגיע מן הדין, הרי פנים האתרוג דומה לרעה, יש רעה בלי מקום לסימפון הראשי להיכנס, להתפצל לשתי סימפונות, ואדם לא ינשום אם הקנה שלו סתום. לכן ודאי ש... זה כשר? כשר, זה כשר. אני חשבתי בגלל שזה שניים. לא, זה לא אתרוג התיום. אז רגע, זה קשר, בוא נשים את זה. שים אותו, עטוף אותו, שים אותו בצד. הנה, משהו מדהים. זה לא יותר ממשונה, אני לא יודע מה להגיד לך. זה גם קשר לפי זה. הנה אחיו. זה לא כשר. חור פה. חור. בלי החור, מה היה? איפה החור? לא יודע. זה צריך לפתוח לראות מה קורה. זה לא חור. לא חור? תן לי כניסה עיניים. חבר'ה, שבו ואל תקראו, התורגים פה תבל, לא יטיילו לנו. זה לא יודע מה להגיד לך. זה צורה משונה. מה, בגלל הצורה? הצורה פוסלת? לא, צורה לא מצב שזה פוסלת. להגיד לך כשר, אני לא יודע, אין לי קבלה בזה. הנה זה. אין לי קבלה זה, אין לך עם זה בעיה לך הורה. כשר? גם זה כמו שאתה אומר, החור הזה לא נחשב לא אין לי בעיה. זה לא נחשב שניים? לא, זה לא זה פה יש לך פה 10 ביחד. זה לא 10, זה פרי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. זה פרי סך הכל. לא, אבל זה הרב צריך לתת החלטה. איפה הפיטמה שלו? לא, אני חושב שזה פיטמה. הנה פה. פיטמה זה המרכז. אני לא יודע. זה לא קשור. טוב, זה ישב על שתי ענפים כמובן. כן, זה כן נכנס. היום גיליתי אותו רק. נו, אבל עדיין הוא לא פסול. או שזה חזזית, אתה תחזיק לולב כזה בחד. לא, רק שילדים, זה יושב עם הלולב חבל על הזמן ככה. אם אני באמריקה ואין לי מה לעשות עם זה, אני כן. הנה זה בוסר, ראיתם בוסר? הנה, בכוונה. כן, יש עוד אחד. אם עכשיו זה עד העץ שחור, זה עוד יהיה בסדר? אם יגדל, יעלם. כל עוד שלא יגדל, לא בוא, יעלם. הרב יכול ללכת לפה כדי שהוא יוכל לצלם. אז רגע, זה קשר אמרנו, ככה תשימו אותו. או, זה כדור, אני חושב שזה כדור. זה גם כן לא יודע. מה טבע, כן. זה כבר חזזית כבר. זה לא חזזית, אני לא יודע איזה חזזית. היה פעם תקופה שזה היה... זה עלים, זה עלים. עיקרית שאכלה. ברוב המקרים, הלבנונית הזו, אין לה, אתה לא ממשש אותה. באתרוג יש אתרוגים מטעים שממש כל אתרוגים לבנונית, שוטף במים לא יורד. הם טוענים שזה... רגע, מה זה הלנדי? זה כשר זה? בחוץ. בחוץ. למה? מה הבעיה? לבן, שינוי מראה ברובו יש לך. זה כמו כדור? זה לא כדור? עדיין לא. כשר? לא יודע. אבל אם נתקעת בלי אתרוג, יכול לקחת אותה. מה זה הנקודות השחורות שהיו שם? כאן על זה אותה בעיה. זה הרב. מה זה כל הנקודות? הנקודות האלה, שחורות. מה זה? תשחרר רגע. זוס. שים פה הפנים. זה אמרנו לא טוב. לא, זהו לא חוות דעת. לא, רגע. על מה הוא חוות דעת? זה פשוט יושב על העלים. יושב על החזזיות. עליו יושב. אנחנו פה... מה זה? מה זה? פשוט חזזית מלוכלפת. עוד איתי, כן. ממה התוצאה? לא יודע. יכול להיות שזה הרב, אתה יכול להראות לנו? ממזיקים מעץ סמוך. אז זה קשר, זה עדיין קשר. זה לא ריסוס, לא כלום, אין פה שום דבר, זה הכל טבעי פה. אין עץ סמוך גם. אין עץ סמוך. שום דבר, לא שיחים סמוכים. שום דבר. שום דבר. צריך למי שמתמחה במזיקים להגיד לך מה טיבו. איך זה שאחד חוטף ולידו פרי אחר לא חוטף? יש, קודם כל, באתרוג תימני אפשר לדעת, יש צד שקרוב למשהו והוא חוטף. פשוט בא חיידק. אז מה דינו? לא, זה הוא אמר, הוא משונה, הוא חזר לו טוב. זה רגע. שני הלבנונים. תרים לו, תרים קרטון אחד. את זה הוא פסל? תיזהרו, זה אתרוגים קצרים. לא בדקת אותו. הנה. אני פוחד פה לראות שאין ריקבון. כן, אני חושב שהיה בו ריקבון. למה? היה בו ריקבון. ריקבון יכול להיות שהוא חסר. זה גבולי. מה זה ריקבון? למה אתה חושב שזה ריקבון כמעט? תסתכל אצל העלמן שלו. כולה היה מגזיר. זה נחשב שחור? זה נחשב שחור? זה נחשב שחור. מה שצמוד לעץ כאילו זה לא שווה. אופיר, ביקש אותו. טוב, יש לנו חצי שעה. הלאה, אנחנו ממשיכים. קדימה. אתרוג
זה לא הייתי מאשר, כי טוענים כזה חזזית יבשה, זה לא עלה כבר. מה ההבדל? זה עלה? בולט יותר. זה לא בולט, תסתכל את העלה, איך נראה? זה עלה. זה משהו בולט. זה עלה, הרב, זה עלה. אבל הרב זה עלה, זה אני יודע בוודאות. אז אני אומר לך, הרב טובי בביתר אמר לי כזה חזזית יבשה, נפקא מינה בחותם, לא להקל. אוקיי. לכן אנחנו לפה, פוסל לפה. רגע, יש שם גם הרבה פסולים. בסדר, אבל כבר יש שם הרבה. בוא נשמור את זה כאן. את זה תביא, הוא אמר לשים משהו, אני לא אוכל אותו. מי לקחת אותם? מקלט. איזה מקלט? של מי? בקהילות יעקב. של מי זה זה? יש שם נווה ציון לפי האורץ, זה עוד החום יוסי עובדיה. משדהו אברהם. אז רגע, אם זה בולט, זה בולט זה חזזית? אם זה רגיל. זה גם יפה מאוד, כמה הוא רוצה לעשות לך? היום פוסל כמה אתה צריך? אני רוצה שיהיה מודע. כמה אתרוגים אתה צריך? אני צריך אחד. תיקח או זה או זה. אחד משתיהם? כן. אבל כאילו, הלאה. לא. תכניס. אם אתה רוצה באמת שישארו מעודרים, שיחזרו לפלסטינים. כי אתרוג ייגע באתרוג, זה היה מעודר. זה מודר. כדאי אחרי שעושים באתרוג לשטוף אותו מיד במים, שזה לא יהיה... זה כותב החתם סופר, זה לשמוש מחמת מצווה. לא, אם אני מיד לשטוף אותו מים, אתה אומר, זה לא יהיה... הוא אמר שהוא קשה. זה אם אין לך... טוב, זה אתרוג מעודר, אין בו שום בעיה למעט פה, שזה נראה בפשטות אולי חזזית, אבל זה לא מוריד בהידור. נקודה אחת. חזזית לא מורידה בהידור. לא, אחד, ודאי לא. ויופי, וצורה, וגידול, חבל עליו. בחוץ. יפה. זה כאילו מודע. תרים לו. מעודר, בחוץ היפים. רק נבנה קרטון נורמלי למודרים. גם זה יפה, רק להוריד לו את העוקץ בעדינות. יפה מאוד. כמה צריך להיות העוקץ ב-30 יום? 0. כן, אבל ארוך. הוא מעודר? כן. אפס, לא צריך בקרטון הזה. כי יכול להיות קו ישר. אף אחד לא קבר זנב כזה. אז זה צריך שיהיה אבל מינימלי. יש לא, הוא... שחרורי. איפה הקרטון שלו? זה אין לו שיעור? לא, תוציא לך. שחרורי. אבל יש לו שיעור. יש לו שיעור, אפילו שיעור כללי, אבל לא ייתן לי כלום. זה. הנקודה שלך עוד הוריד עם צמר גפן במים? הכי טוב שעבה. שעבר. אמר לי, קח זנב של שעבה, לא של פרפין, שעבה חומה של הנרות הדקים. תלוש אותו, הוא ידבר. תלוש אותו ביד, הוא יהיה רב. אתה עושה טיק טיק טיק, הם מתרוממים בשטויות. מה זה הנקודה? שום דבר. תשאיר אותו ככה, אל תגעו. פשוט הוא יראה. זה קשה מאוד, אבל אם היה שעבה הייתי בודק. צריך לקחת שעבה, לעשות ראש דק דק דק. הרב גרוס אמר לי שזה לא היה נותן לזה מודע. אולי אתה רואה. הרב גרוס בודק אתרוגים אשכנזים. באתרוגים אשכנזים אתה יכול לעשות ברר מהיום ועד מחר. באתרוגים תימנים, אם הוא יתחיל למיין את האתרוגים, אז לא רוצה להגיד לו שבק נפשך לכל בריאה. זה אתרוג יפהפה. אבל הבית אם רוצה אתרוג יפה, נכון להרגע. זה? הוא הראשון במעלה. שים אותו בצד. באיזה צד כבר אני לא יודע לגמור הצדדים. תביא. מדבקה רק. מה זה? הייתי מביא, והייתי רושם על זה מספרים, אחר קצת יותר. שנה הבאה, בפעם הבאה, היו כמה עצים בעזרת השם. יהיו. טפל בהם אחרי זה סרט, שאחד יש 4 עצים. זה יש פה עלי דק, אבל הוא יפהפה. לפה. פה, גם אלה פה כולם באותה. אוקיי, הלאה. אין לנו זמן, הוא אומר חצי שעה. אתה רוצה כל יום נענה אחד חדש? כן, למה לא מורים? אם אני יכול כל יום, אני יכול לאכול אנחנו אותו. נפתח עוד 2 דקות פה בחירה, אני אציל למכרז. זה אתרוגים, יהיה בסדר. מה פתאום? אתה לא מקצה אותו למצוות? נכון? חושב על זה מראש. אתה מקצה כל יום לאחד, מה הבעיה?
זה כשר פלוס, אבל המינוס היחידי שלו זה הצורה. אז תמיד להיות, אני אקח אותו אני. מה, הצורה שלו לא יפה? מה זאת אומרת? כי הוא זה. הפוך כזה. פתח בכת וסיים בחביב. אתם אני אוהבים את זה. אני אומר לך בתור בעל מקצוע. זה חדש. אז ניילון של סנדוויץ'? לא, יותר גדול. זה פסול. פסולים. הרב, גם שם יש פסולים אני חושב. זה גם פסול. זה לא קשור. זה קשה רוב. יודע. הוא אמר בגלל צו, תשאל אותו שוב. טוב, חבר'ה, כמו בדרך, הוא יתקדם. זה נדפק בחוטם. אבל בסדר, אבל לא נהיה. טוב, יחכו השאלות 2 דקות, אני המכונית לא שייך להם לפה. הוא רק כשר? איזה רמת כשר? זה גם פולי שווקס. הוא קשר ולא יותר מזה, כי יש פה כאין דפיקה בחוטם, כי אני פוחד. זה הפסולים. דפיקה קלה. יש שם גם פסולים. אי אפשר לדעת. קשר לפה. תסתכל. אפשר לראות. רואה את הדפיקה? נראה. קשה לראות. שקע קטן. אפשר לראות הרב. כן, שקע. רבים, במה זה נקרא? לא יודע, זה לא אפשר לראות? דפיקה, כי זה לא נהיה חום. יכול להיות שזה לא בזהירות בידיים. אולי זה מלחץ או משהו. לא, לחץ היה חום. או חום, או לא לא יודע. פעם היה לנו תיאוריה כזה מחרק, הפעם אני לא יודע מה תיאוריה. בחוטם, אני פוחד מזה, זה יפה, שים אותו בחוץ. מה זה? קשר. לא בחוץ, פה קשרים. הוא כבר יודע, הוא כבר עשה לה. קטגוריות. ומה זה תורגם שם? שם גם פסולים? זה מהודר, אין איתו בעיה. כמובן לתתם מעין רמת הנקיות אחר כך. התמחור לפי רמת נקיות. אין תמחור. זה עכשיו מקבלים פה בחינם. בחינם אחד לקחתי לפני שיצאתי. זה בחינם. הרב זה מקלם. זה למה עוטפים כי ולא בפלצילים? לא קיבלנו. קונים פלצילים גדולים. זה שמרתי עליו, אבל לא יודע מה קרה לו. קטנים ומחליבים אותה. יש לו בפתמה משהו. הייתי ספק חלזית, אל תיגעו בו. זה קוץ. לא, האף, איזה פתמה? פה. עדיין לא הגעתי לקוץ. זה לא קוץ. זה הפתמה. קוץ שנתן מכה והוא הגליד. אני יודע, אני ראיתי את זה לפני. אם אתה אומר שקוץ, אני מבטל את דעתי, אבל לברך עליו עד בגבוה. מה שאתה רוצה. עד כדי כך פסול? פסול? אני לא יודע. זה חזיזית. שימו את זה, הרב הגיע הביתה, זה אחד מהשאלות כשאתה שואל את הרב. 1 ו2. זה, הם שניהם היו קרובים ליד השני. באותו בניין. גם פה, למרות שהחור ארוך, אפשר לפתוח פה מנורה ומנהרה, אבל זה מהודר שיש חור כזה? כן. באותו תימני בלי חור, כמה שהוא גודל, החור גדל. העוקץ, יש בעיה שם. אני לא חושב. אוקיי. לא, אני לא, נשען מדי, אבל אם אדם לוקח מזמרה בעדינות, חותך פה, העוקץ נופל בעדינות, אתה רואה מה קורה? בלי לנחש. מתחת לעוקץ, מה אתה רואה? אני ראיתי אני משהו. לא רואה כלום. אני רואה מה שלא ראה, אבל לא, זה עלה. אוקיי. תורידו את העוקץ, תראו מה קורה, דיינו בעדינות, תחתכו אותו, עם מזמרה מאוד עדינה. מה אתה רואה? מאוד יפה. יפה מאוד. יפה מאוד. אבל הוא שם כבד. עמדו בתור לקחת אותו. איך מחכים אותו ביד אחת? שדור אברהמי פעם נראה לי טרוק של 4,800. 4,800, 5 קילו. טוב, זה ראינו אותו? כן. למטה על הרצפה. אלה הפסולים אני חושבת. תרים. הרב למטה פה. זה האחרון? כן. כן, זה האחרון. מה עם אלה? אלה פסולים, נכון? כן, אלה אמרנו פסול. פסול השני, שבו. פה, שים פה את הפסול, הנה פה. לא, אל תעביר, זה כולו. אנחנו עושים גם מעשר במקום עכשיו. עוד דקה נטפל גם במעשרות. משקל אבל אין לכם. איך אני יכול לעשות? צריך מעמית, והערכה, מה? אתה יודע כמה קילו יש פה? מה זה הערכה? אני אקח פלוס. סגל בעין, ואיך אין עין, אין עין. אל תרבה 10 עמדות, פרק א' מהאבות, גם מי שנתקע בפרק א' יודע. אני עוד לפני כן. איפה? בכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא בטח. יפה מאוד. לא, ישר דילגנו לרבי חנניה בן עקשיא. תדלג, צריך להתחיל פרק לפחות אחד.
תביא מזמרה, מישהו יכול להביא לנו מזמרה? לא, נפתוח את השניים האלה, כבר אנחנו נעשה, נחלק אותם פה. מחר שלאל חותך לילד, יאללה, אחרי זה חותך את האתרון. איזה סכין אתה רוצה? שכחת שהסכין הוא כלי שמלאכתו למוצא רחמת עשרון כיס, יפה מאוד, גם צורה, גם גודל. אשרי עם ישראל. אשרי עם ישראל. אבל רבי, יש לך... מה יותר מודע? יש לך עתיד. מה יותר מודע? צהוב? אחרי זה ישבו עמנו. לא יודע, כל אחד מה שאוהב, אני נהנה יותר מירוק. אני אוהב ירוק, כולם אומרים לי תחם צהוב. הרב, בספרים כתוב שעדיף צהוב וירוק, בגלל שהוא עתיד להציב, אז הוא בסדר. הוא בסדר גם אז משהו שהצהוב עדיף. מי אמר? כשצהבת האתרוג, מתחיל לראות נקודות שחורות בצורה מדהימה. למה? האתרוג בצהוב, גם פה עם נקודה שחורה עדינה, עין לא ראה אותה בכלל. על צהוב זה צועק גוואלד. תשאיר אותו ככה. לא, זה אתרוג תימני. אני מכיר אחד קבוע, קודם, קונה אתרוג ירוק, מציב אותו, שליש מהאתרוגים שהציבו נפלו להם עוקצים. ובערב סוכות רץ לחפש אתרוגים. אמרתי לו, ממך מתפרנסים כל הסוחרים. גם זה יפה מאוד. עלים בעוקץ, זה קשר פלוס. קשרים. קשרים? שמה? ומה זה שמה? מה זה הכיסא? פסולים. פסולים? לא בטוח. לא, זה פסולים חוץ משתיים, חוץ מהזוג. כבר נטפל בהם. דקה, נעשה סבב נוסף. וכל אלה כשר ולא יותר. למה לא? למה לא? צורה! לא כדור. כדור זה הפסול. כך. תתחיל להתקרב לכזאת. תחזיר לו את ה... תחזיר להם. גם זה כשר, שוב פעם, זה... איך זה קורה לו? תעלת הימין. ממה? לא מבין. זה לא מהענף. לא ענף, הוא קיבל עלה ועלה גרם לו קיבוץ. כשר. עלי נגע בו. עשה לו חליטה. כן, גרם לו קיבוץ. הוא מנע את ההתפתחות במקום של העלה וזז בצדדים. זה מדהים. הוא לא נתן לו להימתח. מה, אתרוג תימני? תשמעו סיפור. בשמיטה הייתה קרה, בדרום, אבל קרה, והיא יורדת בלילה, שורפת את הכל מלמעלה, בירקות. אצל עובדיה לוי בבדואים הייתה קרה, שם מדברים אצלו עץ תימני, עץ מרוקאי, עץ אשכנזי, מחובר. ירדה קרה, שרפה רק את התימנים, מרוקאי והאשכנזי שרדו, קרה לי, תבוא מהר. פעם אתה עוד לא רחב תורת העצים שנשרפו? אם היה לי מצגת פה הייתי מראה לכם שרוף, זה הכוונה היא תורת כל העלים שרופים, כמו אחרי מדורת ל"ג בעומר. למה? האתרוג הוא ירק, הוא מקבל את השמש דרך העלווה לגזע. בעץ רגיל הוא מקבל את השמש מהגזע למעלה. אז שרף את הכל. התימני הגמרא אומרת אתרוג דומה לירק. התימני היחידי שנשרף, שאר האתרוגים לא קרה להם כלום. לא מרוקאי ולא אשכנזי. אז השאר הם אתרוגים בכלל? זה בכלל שאלה קשה. שאלה קשה, לא נכון. זה גם לפני כן, ראינו את האלימות, מה שנראה אסור, גם לבן בחוטם. על הבנועית הזו אגב זה מציצוק של טריפסים. מה? מציצוק של טריפס. מה זה? זה חרק שיושב קודח כמו... כל זה. אפשר לראות הרב. זה אותו דבר. רק בין זה לבין הלבן שראינו שם. אותו דבר. רגע, זה גם זה? מה זה? סובב, זה כאן יותר. מה זה? זה אותה בעיה הייתה, כן. אבל אתה אומר שזה לא פוסל. בחוטם ודאי שאין מה להקל. אז זה כשר או לא? ולמטה חמשים מאשרים אותו. מה זה הכתב שמה? על פסול לא צריך את זה. על פסול לא צריך את זה. מה זה כתב שם? זה, כן. זה? חזית יבשה. תראה את הפיצוץ פה. זה חרק שעבד במה. מה זה פוסל, נכון? זה לא ברובו. על הבנונית הזו, זו? כן. זה אותו דבר. זה לא חזזית. לא, מה זה? זה סיבים, מה זה הסיבים האלה? לא יודע מה זה, אם אתה יכול, הוא יורד. לא יורד. הוא יורד. אנחנו ניסינו בבית. זה לדעתי, אם זה ירד מצוין, אם לא ירד, זה בעיה של הטריפס הזה. איך מבדילים בין עלה לבין חזזית? פה אתה רואה פיצוצים, הנה. רואים פה זה ממש רואה. ואם החזזית בתחילת הדרך, רק זה קטנה. יוצא כמו סיבים. תהיה קטנה אבל מה? זה כאילו אותם מגבול. עם הגבול, לא עם הגבול. היא כזאת... גם זה אני לא יכול להקל, קודם כל קיבל פה מכה. לא, זה יפה. אתה רואה אותו? מה זה מכה, שמה? הוא מכה ונחסר, אתה רואה כבר נפגע מגיע ללבן? מה אתה עושה לילדים שלך? לא יודע, הם לא ילדים מושמעים. זה הפסוק. ארץ, אתה יכול להביא לי? תקשרים פה? רגע, תראה ארץ, אתה יכול להביא לי? תביא עוד ארגז. תביא עוד ארגז. קח את זה, שים את זה ליד שלא ילך לאיבוד. זה מבחינת הצורה שלו, שהוא נראה אבל עכשיו הוא זה לא ריף. של מי זה? זה צורה באתרוג לא פוסלת, אבל יש לי פה מגן שרות, יש לי פה
אני לא יודע מה זה הפס הזה, זה נראה לכאורה שריטה שהגלידה לתוכה לשמה לי. פה חור בכלל. איפה חור? זה כל חור. אבל בסדר, אבל זה לא חיסר בהכרח. זה הנחה, זה לא חיסר, דבר כזה לא מברכים עליו. רואים את החור? מברכים אבל אתה אמרת שאין בעיה. אנחנו לא יודעים, אם ברור לך שזה לא נחסר, אתה יכול להיות ברור? לא אומר בורא פרי העץ. העץ יכול לברך עליו, אין בעיה. טוב. שימו את זה בצד, מה נקרא? זה לא שלנו, מאיפה זה? זה לא שלנו. סיימנו? מה נקרא? עכשיו זה הפסולים. אבא. מה אתה מכניס לי פה בני דודים? שניים? מה זה פה? זה לא ילדים שלי. מומץ. רגע, פה זה המהודרים? לא, פה זה מה זה? לא למדת כלום. רגע. כן, זה גם כן פציעה שאמרנו בחוץ. שם הפסולים. מה זה בחוץ? אבל למה אתה שם אותה? פסול למעט שתי האתרוגים העטופים. אז מה יש לנו כאן כשר? אפשר לקבל את הארגז? איזה כשרות יש לעצמודים האלה? אנחנו שפתח אותם. אז בוא נעשה לך במעשרים עכשיו. חכה דקה. רגע. יש לי שולחן מסור, מסור חדש עכשיו. אלה כשרים, אני זוכר. לא, אלה מהודרים. האלה כשרים? אלה כשרים. אז אלה כשרים. כשרים לידך. תעשה מה פסולים. טוב. רגע, חבר'ה. אדוני, מישהו יכול לשער לי כמה משקל יש פה? למה אתה צריך משקל? איך אני עכשיו? אני לא צריך משקל. חכה, עצור, אל תיגע. לא, אני רוצה משקל. שנייה. אל תעשו זה. 20 אין בעיה, אבל אותה רמת חילוק. רגע, שאלה. יש פה אתרוגים שהיו משנה שעברה. זאת אומרת, לא מעניין אותי, בתר לכיתה. אתרוג, בתר לכיתה, אפילו לא חנתה. חנתה הולכים רק לגבי השמיטה, לחידוש של רבנו הרמב"ם. שיתרוג לעניין? חנת בשמיטה, נלקט בשמינית, להחמיר. לעומת זאת חנת שישית, ונלקט בשביעית, אפילו היה קטן ונהיה כקט, גם להחמיר. הרמב"ם לקח את כל הצדדים לחומרה. טוב, זה גם פסול. אני צריך עוד 100 גרם. זה פסול אחד, זה לא עורלה, נכון? לא, זה פסול אחד. שים אותו בעמידה גם כל 400? לא. תן לו שים אותו שם, שיעשר עליו. שים אותו שם. אתה מסתיר. שים אותו שם, שיעשר עליו. אני רוצה... כן, שים אותו באחד. עצור, אני צריך גם אתרוגים. למעשה ראשון אמרנו איפה האתרוג הגדול? 2, אחרי זה יקחו אותם ללוי, יש פה מלא לוי. עזוב. סל, תן לי 1,000 פסולים. 1,000 פסולים? כן. יש לך פה 4 קילו? סוס רגע. הנה הרבה גם האלה, זה ביישוב אצלכם, נכון? עדיף שהצהוב יהיה בחבילה של עשים עליו. כולם מעושרים, הכל פה חדר אחד, הכל מן המוקף. צריך להרטיב את זה אולי כדי שזה... אתה נמצא בירושלים? לא נראה לי. לא, הוא יקבל טומאה לפני כן. אתה נמצא בירושלים? לא, אבל שהתרומה הגדולה לא תיפסל אחר כך. אנחנו לא מרטיבים. בירושלים אתה צריך להרטיב כדי שתוכל לחלל. הנה עמוד אמרתי גבינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו. מלך העולם אשר קידישנו אותנו וצאנו הפריש תמות מעשות. אחד מנראה שיש פה סמוך לצד הזה יישאר בתמולה. יותר מאחד ומאה מה שיש בידי הרבה תרומה גדולה על הכל. אחד מנראה שיש פה 9 חלקים כמותו. והאתרוגים שנמצאים פה סמוכים לצד הזה של הקרטון יהיו מעשר ראשון. אחד מנראה שיש פה סמוך לצד הזה הרי תרומת מעשר על הכל. מעשר שני יהיו באתרוגים שנמצאים פה למטה או באתרוגים האלה סמוך פה לפי כמות על כל האתרוגים האלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו וצאנו על חילול מעשר שני. אמן. תחילת מעשר שני שפוטים מכללת המטבע שנמצאת בבית יציאה מחלת מעשר שני ונטע רבעי על פרוטה במטבע שם והפירות מתוקנים. לפח האשפה? אני אלך. תוך שקית. איפה שקית? מישהו שקית? צריך שתי שקיות? למה חתיכה קטנה? כדי להבדיל את התרומה הגדולה. עדיף, אפשר כל התרומה גדולה, לא? אפשר, לא לתרומת מעשר. איך פה זה? למה הרב... למה זה ברפרי? מה זה? אני רוצה לחתור שיהיה מוגדר לי בהגדרה, מנהגים בכל דבר סמוך לעוקץ. מעיקר הדין. אבל אני, במה שחתכתי, נדע דברים מסודרים אצלי בשטח, מסודרים אצלי בראש. שמה? למה הרב חותך? אם זה מסודר אצלי, אחר למה אני חותך, לא יבוא איזה גאון ויחליט לברך עליו פעם. אבל לדוגמה, הנה, אתה חותך את זה ועכשיו המיץ הזה, הוא לא קדוש בקדושה של תרומה. אין קדושה, תרומה גדולה אנחנו נעשה לו את האבדון, מה תרומה? לא, אבל הנה, עכשיו המיץ הזה שביד, זה לא לאבד... לאבד תרומה? אני מאבד תרומה היום, אין לי מה לעשות עם התרומה, אין לי כהן שיוכל. שקית ניילון. לא, זה שקית. אני לא רוצה בלי שקית. למה זה חשוב להפריש בין התרומה הגדולה למעשר? נחות. תבקש משם. אני יודע, זה מוגדר. אני יכול לומר סמוך לעוקץ פה, אי אפשר להגיד יותר מ100 בלי להגיד? איפה הוא? צריך להגיד איפה? ודאי, קביעת מקום אחרי זה קריאה מצנן של הפירות, זה רומן של... קביעת מקום קריאה כשיר.
טוב, שקית ניילון את כל שנתה. אחרי זה, מי הלוי? יגביה את זה, תן לו. תגביה. זה פסול. תגביה! זה תגביה את הכשר. תודה רבה. זה שלי. תסתדר איתו, תן לו. כמה להביא לו? פסול. שקל. לא, הוא רוצה לתרוק, הוא רוצה לתרוק, מה הוא רוצה? אני ואתרוק ועוד אחד פסול שלי. כמה אתה צריך להביא לו? אין, זה שלו. מה עם הקטן? זה? רבותיי. תקבל את כשר. אני קשר, מה אתה דואג? ואתה תוכל לנו אותו בחזרה? עלה למעלה. אתה חשפנו. זהו. לא, צריך שנייה, שתי שקיות אני אוכל. חכה עוד רגע. איזה יופי. מה, לא ראינו. זה כפולה. קשר, יש לו עודף. עטף, עשה קשר. אם היית עושה את זה יותר צמוד לאתרוגים, היה לך יותר שקית. אני יודע, ראיתי כי זה לא צמוד. בשביל עוד שקית אבל נשים 3 שכבות. שים אותו פח אשפה בפנים עמוק, ובא לציון גואל. חבר'ה, היה נעים. תודה רבה רב. מה זה הרב? מה זה? מה גדולה? תביא את השקית. בפנים, יושב כאן כל הקשרים. אמרתי קהל שלו, הרב, איך אני חותך את זה? מה הרב אמר? שאני צריך ללכת לרב מחפוד פה? אני יודע את הספקות האלה. אתרוג מסוים שם, אמר לי ללכת אליו. לגבי הכתמים של ה... זה שמעטוף בנייר. זהו, סיימנו? אביב. תודה. לא? מרברית. שר שלום. לא, לא. אם אתה לא רוצה להסתכל משמנו או משהו שלא, שזה יחליך עליך, זה לא משהו כזה, ניילון הזה. יש מספיק נכון.
עוד מחובר בסדר. זה בסדר. מה? אחד... זה בסדר. בסדר. זה גם בסדר. עוד לא נפל ממנו. אותו בגומתו. זהו. יפה. תודה רבה. כשרים? כן. מודרים, לא כשרים.